6:17 דקות, אין כמעט אדם בישראל שלא זקוק לסוג של תמיכה נפשית אחרי אירועי השבעה באוקטובר. מחסום הבושה הרבה פעמים מונע מרבים לפנות ולבקש סיוע, ואת זה בדיוק מנסה מיזם דקה לנפש לפתור באמצעות אתר, שבו סרטונים קצרים שמטרתם להעניק כלים להתמודדות עם היום-יום בתוך המציאות המורכבת. איתנו אלי בוך, מנהל הפילנטרופיה של קרן אדמונד דה רוטשילד. שלום, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. בעצם התחלתם לחשוב על הנושא הזה כבר בשבוע הראשון של המלחמה. כן, אנחנו למעשה מיד כשפרצה מלחמה הקמנו קרן חירום בהסתכלות כללית על כל מה שקורה, ואז התמקדנו בנושא הזה של בריאות הנפש וחוסן נפשי, כל מה שקשור בחוסן נפשי, ואנחנו עובדים עם תמיכה בהרבה מאוד עמותות וארגונים והקמה של מרכזי חוסן בחלק מהמוסדות האקדמיים בארץ. ואז החלטנו בעצם לראות איך אפשר ללכת רחב, ובאמת לגעת בכל אדם, בכל משפחה, כי כולנו נמצאים באיזושהי טראומה כרגע, וכולנו צריכים את הכלים ככה הבסיסיים ליום-יום. אז יצאנו לדרך באמת עם הקמפיין הזה. ספר לנו על דקה לנפש. על דקה לנפש זה קמפיין גם ברשתות, גם במדיה, גם בטלוויזיה, שבא ואומר שכל אחד בעצם להסיר את אותו מחסום בושה שיש לרבים מאיתנו, ולומר שגם אם אתה לא צריך כרגע טיפול, אתה כן צריך כלים, כולנו נמצאים באיזושהי התמודדות. וזה נותן בעצם גישה לסרטונים של דקה, שתיים, ממש פשוט, שמדברים על איך להפעיל את המערכת הרגעה הפנימית שלנו, או איך להתמודד עם מחשבות כאלה ואחרות, או עם חרדות, או איך למשום. ממש דברים, כלים שאתה יכול לעשות מהקורסה בבית, בצורה מאוד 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 פשוטה. הסרטונים האלה נעשו, אני מניח, בסיוע מומחים רבים. ספר לנו על דוגמאות. כן, אז אנחנו עובדים עם פסיכולוגית, עם שירלי יובל יאיר, וגם כל המהלך הזה הוא ביחד עם נטל, אז יש גם את האפשרות באמת ללכת לסיוע מקצועי, וגם באמת הסרטונים שבצורה מאוד פשוטה אפשר להיכנס ולקבל את הכלים האלה. עכשיו, למי שזה נשמע לו מוכר, אני מניח שגם ראה את הפרסומת עם דורון בן דוד מפאודה, נכון? כן, ונבחר באמת דורון ודוד, בדיוק בגלל העניין הזה, שבעצם כל אחד, גם מי שנראה, או מי שהוא באמת חזק ביום יום, יכול להגיע למצב שהוא זקוק לעזרה, וזה לא בושה לקבל עזרה. אז זו המטרה בעצם של הפרסומת הזו. יש לנו היום כבר למעלה מ-100 אלף איש שהשתמשו כבר בכלי הזה, זאת אומרת שכבר נכנסים לסרטונים ועובדים עם זה, וגם דרך הרשתות החברתיות, גם דרך אתר שיש במיוחד לנושא הזה. אבל זו המטרה. תגיד, עדיין במאה ה-21, בכמעט אותו אמצע שנת 2024, יש מחסום בושה, כמו שאמרתי בפתיח? לצערנו כן. אני חושב שזה פחות ממה שזה היה אולי לפני אפילו עשור או שניים, אבל עדיין במצב כזה שאנחנו נמצאים בו, מסתבר, ואנחנו שומעים את זה גם מאנשי המקצוע, שהרבה מאוד אנשים עדיין לא פונים. ולמרות שזקוקים לא ילכו לטיפול נפשי, ובוודאי לא ידברו על זה, זאת אומרת, עדיין המחסום בושה הזה בוודאי שקיים אצל הרבה מאוד אוכלוסיות. כל סרטון הוא באמת באורך של הדקה? כן, דקה, במקסימום שתי דקות. ממש ממש מתומצת וקולע. יפה. מה הכתובת? איך לחפש בגוגל דקה לנפש? דקה לנפש, ממש ככה. דקה לנפש בגוגל, ומיד יש גישה לכל הסרטונים, ומשם אפשר להעביר. יפה. יוזמה מצוינת. אלי בוך, מנהל הפילנטרופיה של קרן אדמונד דה רוטשילד. תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה רבה.